איך עוזרים לבן אדם שנפל מכל השבעים פנים של התורה? כשאדם נפל להסתרה כל כך גדולה ועצומה, איך עוזרים לאדם שנמצא במקום הזה? ורבנו אומר, בתורה סמך, אומר תשובה מאוד מפתיעה. אומר רבנו, כדי לעזור לנשמות כאלה, צריך לגלות להם את התורה, את האמונה, את הדעת, את האור מהמדרגה הגבוהה ביותר. זה נקרא, בלשון הקבלה, המדרגה הגבוהה ביותר שאפשר לגלות, זה נקרא תורה עתיקה סתימה. תורה עתיקה, עתיקת יומין, ישנה. מתי ישנה? מלפני בריאת העולם, אבל סתימה, היא סתומה. מי יגלה לנו את התורה הזאת? משיח צדקנו. אומר הזוהר הקדוש, משיח צדקנו יגלה לנו את התורה הזאת. אומר רבנו, אותה תורה שמשיח צדקנו עתיד לגלות לנו, כדי לעזור לדור הזה, למדינה שמייללת, אי אפשר לעזור אלא על ידי הגילוי הזה של תורה עתיקה סתימה. אבל בדור כזה שלא יודע את ההבדל בין שבת ליום שלישי, אז לדור כזה אתה רוצה עכשיו, רבנו אומר לנו, תראו מה העצה, נגלה את התורה הכי גבוהה. את התורה הכי גבוהה, אנחנו לא יודעים פסוק אחד עם רשי בחומש, אתה רוצה לגלות לנו את התורה הכי גבוהה? אז אומר רבנו, רבנו אומר בעצמו, מה העצה? ודאי שאי אפשר לגלות את התורה כפי שהיא, אלא שיש כזה סוד שנקרא סוד ההתלבשות. מלבישים את התורה בסיפורי מעשיות משנים קדמוניות. כשהתורה הזאת יורדת לעולם בתוך לבושים, אנחנו יכולים לקבל אותה. מדוע? זה כמו תחפושת. היא באה עכשיו, מתלבשת בלבוש אחר לגמרי. עכשיו, זה נראה סיפור, נראה סיפור מאוד פשוט. זה, הנה, כמו שלמדנו. יש קפצן, יש עיר, מייללת, יש ציפורים. זה אנחנו יכולים ללמוד, זה אנחנו יכולים לשמוע. אומר רבנו, בתוך הסיפור הזה, מסתתרת תורה עתיקה סתימה. ברגע כשאנחנו לומדים את הסיפור, אנחנו כבר מתחילים לקבל קשר והתחברות עם התורה עתיקה סתימה. אומר רבנו, שעל ידי שהתגלו הסיפורי מעשיות בעולם, על ידי זה תבוא הגאולה. מדוע? כי הסיפורי מעשיות, הם מגלים את התורה עתיקה סתימה. שזה הערה שמאירה בלב האדם, בנפש האדם, מאירה הערה של חיבור וקשר כל כך נעים, כל כך של תענוג, של כזה גילוי אהבה בלב האדם לקדוש ברוך הוא, שמכוח ההערה הזאת אדם נפרד מכל המציאות של העולם הזה. העולם הזה כבר מתבטל אצל האדם. מתי אנחנו קשורים ומחוברים עם המציאות של העולם הזה? שלא מאיר לנו האור הזה. אבל ברגע שהאור הזה מאיר, הוא מנתק אותנו מיד. ברגע שזה מאיר, זה מיד מנתק אותנו מכל ההתמכרויות שלנו.